זוג האדריכלים רן והילה ברויץ הקימו בשנת 2017 את ברויץ אדריכלים. משרד עצמאי שמגדיר את עצמו ככזה המתמקד באדריכלות פונקציונלית. הם עוסקים גם בתכנון מבנים פרטיים וגם ציבוריים, ובשניהם הם נשארים נאמנים לסגנון הבנייה המודרני ואדריכלות נקייה מקישוטים. היום אני פוגש אותם בעוד פרויקט מאופיין ברויץ. בואו תראו בית שהוא כולו אדריכלות של חשיפה והסתרה. Keep it cool, just can't take my eyes off you. I never felt this way before. Swear I've dreamt of you, I'm sure. Are you feeling what we've got? Cause this feeling's more than lust. Every time I look into the future, all I see is us. All I see is us. All I see is us. Every time I look into the future, all I see is us. היי, זה עוד לא קרה לי. מחוץ למגרש? זו הפינה האהובה, בחוץ. זו הפינה האהובה, אבל עם המבט הפוך, לכיוון הבית. מן הסתם. פה אנחנו רואים בעצם את האדריכלות של הבית הזה במיטבו. יציקת הבטון המאוד נקייה, שגרעתם מתוכה איזושהי חתיכה והוספתם את פסי העץ שמייצרים חשיפה ואטימה, וממש יש כאן איזה מין תחרה שמשחקת בין שקוף ואטום. אתם אוהבים לשחק עם זה. כן, זה איזושהי תמצית של הסיפור של הבית. כמו שאמרת, יש את המסה המרכזית של הבטון, ובחזית יש את הסבכה הזאת שמטשטשת ומשחקת עם החשיפה של הפנים והחוץ משני הכיוונים. המגרש הוא מגרש ייחודי שהוא פינתי, וגם יש לו הפרשי מפלסים מהכניסה פה עד הקצה השני, שהיווה בעצם אתגר לתכנון. השתמשנו בהפרשי גבהים של המגרש, בנתונים הטבעיים שלו, כדי ליצור בעצם שתי שכבות של הקומת מגורים העליונה, שהיא פונה לחצר הקדמית, והקומה התחתונה מקבלת חצר אחורית. זו הכניסה הראשית, מפה אתם רוצים שהאורחים שלכם יגיעו, אז בואו ניכנס ונראה בדיוק מה שהאורחים אמורים. אחריך. There's something about you, from the way you smile right to the way that you move. אנחנו עומדים בחלל הציבורי שהוא גדול עם 3 פונקציות מרכזיות שכולן בעצם באותו חלל. קיר האבן המאוד מאוד חזק שהוא בעצם מייצר את ההפרדה המאוד ברורה בין ציבורי לפרטי. אז כמו שדיברנו קודם, שיש את ההפרדה המפלסית בגלל הטופוגרפיה של המגרש, במפלס העליון יש חלוקה מאוד ברורה, כמו שציינת, בין הציבורי לפרטי, עם קיר בריקים מאוד עבה, הוא קונסטרוקטיבי, הוא מחזיק את הבניין. הקיר הזה ממשיך למעשה את החלל הפנים אל החוץ, ויוצר איזושהי הערכה או הרחבה של החלל הפנימי. אתה מרגיש כאילו אתה במקום יותר גדול. יש פה עבודה מלאה בחומרים טבעיים. רצפת עץ ממש על כל הקומה, בטון, יציקה טבעית גם, וכמובן הבריקים, זה כל אחד מייצר עולמות תוכן נהדרים באדריכלות. אלה החומרים שבאמת אנחנו אוהבים להשתמש, וחלק מהעניין שאנחנו השתמשנו פה, כי בעלי הבית בחרו בנו כאדריכלים, כי הם ראו את הבית שלנו קודם, והם בעצם חיפשו מישהו שיודע להשתמש באותם חומרים שאנחנו השתמשנו אצלנו. אוקיי, כשאנחנו מתקרבים קצת פנימה, מגיעים פה לאזור שהוא ממש צירי. יש לנו ציר אחד לשמה, יצא לי קצת כמו דיילת, אני יודע, ויש לנו את הציר הזה. מה שאתה קורא להם הצירים, שהם בעצם איזשהו וויד בחלל, הם מה שמגדירים את פינת האוכל, את אזור הישיבה בסלון, את המטבח, וכל אחד הוא בנפרד, אבל צירי התנועה שמאפשרים תנועה חופשית מסביבם, כמו איים ששתולים בחלל, מייצר בעצם חלל אחד עם תת חלוקות. חלל אחד, תת חלוקות, תקרה חלקה ונקייה, מעט גופי תאורה שקועים בתקרה, רק לתת ממש את האלומות למקומות שאתם רוצים. ובאמת כל הפתיחות המטורפת הזאת, שאני מאמין שבשעות הערב, האור שמגיע מפיתוח השטח והתאורה של הצמחים והבריכה, זה מה שבעצם נותן לנו את התאורה המאוד עדינה ונעימה, ושני גופים גדולים מעל פינת האוכל, שזה מייצר את הבלנס שלנו בחלל.
זה הנוף של הבית. נכון. והבריכה היא איזשהו סוג של רפלקטור מראה שמשקף את כל העצי פרי שאנחנו רואים, את המנגו והליצ'י בבריכה, וזה נותן בעצם את התמונה לבית. היכנסו עכשיו לעמוד האינסטגרם של התוכנית, השתתפו בפעילות ואולי תזכו בפרס. מתנת. עיצוב על זמני. חומרי גלם איכותיים וטכנולוגיה מתקדמת נפגשים במקרר אחד. The difference is Gaggenau. בעצם הפונקציה הגדולה ביותר בחלל הזה הוא המטבח, שהוא מאוד מאוד גדול, והוא מצד לצד מרצפה עד תקרה עם אי, שתופס ממש את כל אורך החלל המרכזי שלנו. ופה גם נשאלת השאלה, למי תפרתם את החליפה? מי הם הלקוחות? כי זה לקוחות שכנראה אוהבים לארח, לבשל ולהזמין אנשים. מדובר במשפחה עם 3 ילדים, שבאמת הם אוהבים מאוד לארח ולהזמין. בגלל זה הם ביקשו גם מטבח גדול בפנים וגם מטבח חוץ. ואנחנו תכננו את המטבח, כמו שאנחנו אוהבים לתכנן את המטבחים, עם איזשהו אורך אי שהוא אי העבודה. מאחורה יש פס של שירות עם הארונות. על האי העבודה יש את הקיריים, את הכיור, ובהמשך האי יש בוטשר שהוא לישיבה, לאכילה, להרבה מאוד אנשים אני רואה. אלמנט שהוא מאוד חשוב ויפה באדריכלות שבמטבח, זה בעצם אותו חלון תקרתי עם אור טבעי, אך לא ישיר, מאוד מעניין בתוך היציקה של הבטון. הרעיון בסקיילייט הזה זה שהוא ממשיך מעל כל הרווח במטבח בין האי לבין אזור העבודה, מכניס אור טבעי מסונן דרומי מלמעלה, ואם ממשיכים ומסתכלים על כל התקרה, אז הוא מצוטט עוד פעם בחוץ באזור של הפרגולה החיצונית. הקיר האחורי של המטבח הוא כולו מצבע דמוי אלומיניום מוברש, הוא מעונן, הוא פרקטי, הוא נוח לשימוש, והוא איזשהו סוג של רקע לכל החלל הזה שמקבל בעצם את האור מהסקיילייט בשעות מסוימות, את האור המלאכותי של החלל בשעות מסוימות, והוא עובד בעצם עם הבית בדינמיות משתנה על ציר הזמן. בנוסף, הקיר האחורי, שהוא בעצם ארון, הוא מסתיר את המערכות מיזוג, שתכננו מיזוג פלוס, שאנחנו מאוד אוהבים לעבוד איתם, כי הם סופר מקצועיים ומכירים את הראש שלנו. מערכת המיזוג מוצנעת בארון נגרות במסדרון. התעלות עוברות ב-30 סנטימטר של תקרה, שמאפשר לתעלות להגיע לאזורים השונים של הסלון. יש גריל שמפזר לאורך החלונות, שזה המקום החם ביותר של החלל, ומאחורינו יש עוד יחידות שדרך גריל פיזור מפזרות ויוצרות בעצם אחידות של הטמפרטורה בחלל. עברנו מהאזור הציבורי לאזור הפרטי, והאזור הציבורי יש שם יותר שחור, אפור, צבעים מונוכרומטיים, וכשאנחנו מגיעים לאזור הפרטי, רצפת פרקט, שהיא אותה פרקט, אבל הפעם בליווי של קיר גדול של עץ, שהוא רך והוא חם יותר, קיר הבריקים השמנתי, שנותן פה את הטון שלו, והדבר השחור פה זה בעצם גרם המדרגות עם מעקה הברזל. זה המבואה לחדרים. יש ב 3 חדרי ילדים, בכל חדר יש חדר רחצה, נוף, פתוח, יש להם פרטיות מלאה. הקומה למטה משרתת אותם ל3 חללים עיקריים. יש את החדר כושר, יש חדר משפחה, ויש קליניקה של בעלת הבית, שהיא מטפלת בדיקור סיני, דיקור יפני, עם כניסה מבחוץ בלי שעוברים בתוך הבית. יש פה בעצם איזשהו חלל מאוד נזירי, מאוד מינימליסטי, מאוד פשוט, בצבעים, במעטפת מאוד מאוד רכה בגוונים, ובאמצע עומד בעצם המונומנט הזה של המעקה הפיסולי עם המדרגות שיורדות למרתף. את המעקה הזה עשה ונצי מסגר רומן ממתכת גרינברג. איתם גם עשינו את כל המעקות בהיקף של הבית. העבודה איתו מאוד מקצועית, סרטטת מטעמו, עוברת איתנו, עושה את השופ דרוינג לכל המדרגות, לכל חיבור, לכל פרט, הכל מגיע מדויק, משחילים פה גרם מדרגות כבר כשהשלד קיים, זו עבודה לא פשוטה. יש את הגשר שמחבר בעצם מהסלון לאזור הפרטי, עם הפאבליק והפרייבט, עם החצים שמרים את הקריצה קטנה, סיפור שקרה ככה במהלך הבנייה, המדרגות בתוכניות האדריכליות ממוספרות.
והלקוח שאל אותי, כבדיחה, המספרים מופיעים אחר כך על המדרגות? זה לא, אבל אתה יודע מה, רעיון לא רע. וזה יוצר בלילה אפקט שאפילו לא תכננו, של השתקפות של האור מלמעלה כלפי מטה, ופיזור של מספרים מוארים על הקיר מתחת למדרגות, כמו איזשהו פסל מרחבי שמשתנה גם כן עם התאורה השונה. אז הלכנו בעקבות קיר העץ והגענו לחדר השינה של ההורים, ויש פה משהו מאוד מאוד נקי, אפילו טיפה סגפני. הניקיון הזה עם החשיפות של האור, מאוד מאוד עדין, מאוד יפה, ההומאז' של הפטיו שיש בכניסה, אנחנו רואים אותו עוד פעם פה. הרעיון הוא בעצם שבמבט מהמיטה, חוץ מהמבט לטלוויזיה, שזה מאוד חשוב תמיד, שגם כן מוצנעת על קיר נגרות שחור כדי שהיא לא תהיה מאוד מאוד בולטת, אבל יש מבטים לשני הכיוונים, גם לכיוון הבריכה, רואים את הטורקיז של הבריכה, ומבט לפינת הישיבה, וגם מבחינת הרחוב, בגלל שזה מגרש פינתי, אז יש את הפטיו הגדול לחזית הראשית, ואת הפטיו הקטן לחזית הדרומית. יש הרבה כוח לחלונות שהם מרצפה ועד תקרה, דקים, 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 אנחנו רואים כמעט נטו זכוכית. זה בעצם הרעיון שעומד מאחורי השימוש בחלונות מינימל. זה מוצר איטלקי של חברת אפקס, והעבודה מתחילה עוד בשלב על שולחן הסרטוט, כשאנחנו עובדים איתם על כל ההתאמות, כל מתוכנן מראש בצורה כזאת, שבסוף נשארים עם המוצר המינימלי. אלה מערכות מאוד מאוד מתוחכמות, עם גלגלים מאוד מסיביים, שמפתחים מאוד גדולים של חלון יודעים להיפתח ולזוז ממש מחלקים כמו על חמאה. ומה שמקבלים בסוף זה רק את הזכוכית נטו, בצורה כזאת שהפתח נשאר נקי, בלי פרופילים עבים של אלומיניום, והמבט החוצה נשאר מאוד מאוד נקי אדריכלית. אז עכשיו מהפנימה יצאנו החוצה, ויש כאן שטח גדול, אבל הוא לא חלק ונקי. יצרתם בו איים. את חלל החוץ הגדרנו בעיקר עם הקורה שמתקפלת מהקיר, כניסה אל הקיפול שממשיך עד הקיר, שהוא הקיר החוצה בין הציבורי והפרטי, איים של צמחייה שחוזרים על הפתחים שנמצאים בתקרה, ופינות ישיבה, ארוחה או לישיבה של מנוחה, ואזור של מטבח שהם כמובן אוהבים לארח. אז בחלק הדרומי והחיצוני של החצר יש לנו את הבריכה במידות של 11 על 3.5 מטרים. את התכנון של הבריכה עשה אפי מאקוואפול כוחן. זו בריכת גלישה שכל התעלות סמויות בהיקף. יש בה שני ג'טים שיודעים לאפשר שחייה נגד הזרם. זה מאפשר לבעל הבית לשחות קילומטרים ארוכים בבריכה שהיא מאוד מאוד קצרה. רק חברה מקצועית שמתמחה בדברים האלה יודעת לכוון את העוצמה ואת הכיוון של הג'טים. חיפוי האבן הירוקה בבריכה מאפשר לנו השתקפות של השמיים בגוון טורקיז מאוד מאוד נעים, כשההיקף הוא אבן אפורה בהירה שממשיכה את כל הרחבה. ובחלק האחורי יש כמו קובייה שיושבת וצפה מעל הבריכה, שבה יש את אזור השיזוף ופינת רביצה. אפשר לשבת, להסתכל על הבריכה וחזרה לכיוון הבית. חברים, אני רוצה להודות לכם על סיור באחד הבתים היפים בישראל, אבל שנייה לפני סיום, אני רוצה לדעת מה אתם לוקחים מהפרויקט הזה איתכם קדימה לחיים, למקצוע. הפרויקט הזה חיזק לנו את התחושה שמעבר למיסוך, כדאי אולי ליצור חללים שהם טבע אישי, או נוף פרטי לחללים הפנימיים של הבית. נתראה בפרויקט הבא, לא? בהחלט. הטלוויזיה של ישראל. 12